קח את הכל מעליי. יכול לתת לי את הקישור רגע? כן. מה הקישור? כן. תכף שומעים אותנו בשידור, אז אני אנסה רגע. לא, כזה. לא רשבן? לא מגיע, הוא חיים מפורבס. לאף אחד לא מגיע. ויש 36 שנים. te video pa zvonim? גר באמריקה. היה נשאר? גר באמריקה. סליחה? שיעור? אוקיי. כל הספר כולו היה על נטילת ידיים, ללמד אותך את הכוונות שהבבא סאלי הקדוש עליו השלום היה מכוון בעל נטילת ידיים. 400 עמוד רק על נטילת ידיים היה על הלב של הבבא סאלי עליו השלום. אומר רבן איש חי הקדוש, לא כל אדם בקיא בכוונות של רבנו הארי הקדוש, אז שיהודי לפחות לפני שאתה מתעטף בציצית, לפחות תגיד ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. פעמיים ויהי נועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה עלינו, מעשה ידינו כוננהו. אנו ליהו ליה עינינו, אנחנו למלך, העיניים שלנו לחי העולמים. כל מה שהאדם עושה, שמשמור עליכם, בכור היקר, שמשמור עליכם, יחזק אתכם ויברך אתכם, אמן. חיים טובים, תהיה בריא, תהיה בריא, תהיה בריא. שנשמור עליכם. משקע הקדוש, זכר צדיק וקדוש לברכה, שכל אדם ישתדל ביותר לא לעשות שום מצווה בלי להגיד ויהי נועם, שום מצווה. ועוד מוסיף רבנו יוסף חיים שאדם יגיד ריבונו של עולם, אבא חטאתי. אומר רבי שמעון בר יוחאי, יהודי אומר חטאתי, אין רשות למלאך המוות לגעת בו. כך כתוב בזוהר הקדוש.
רק יהודי אומר, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והריני מתחרט חרטה גמורה, והריני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. רק יהודי אומר, ריבונו של עולם, אבא, אני מבקש סליחה, ריבונו של עולם, על הכל. כל מה שדיברתי, כל מה שראיתי, כל מה שחשבתי, כל מה שלא שמרתי על הפה שלי, לא נזהרתי בדיבורים, אולי נכשלתי בחס ושלום כיבוד הורים, אולי בלשון הרע. לכן אדם לפני כל מצווה, את רוצה להדליק נרות שבת? לא להדליק. רוצה להפריש חלה? לא להפריש. רוצה להתפלל? לא להתפלל. רגע, חצי דקה, 20 שניות. תגידי, אבא סליחה, אבא סליחה. לפני כל דבר, אבא סליחה. אבא חטאתי, אביתי פשעתי. וכשיהודי עושה תשובה הוא נקרא בעל תשובה. ובמקום שבעלי תשובה עומדים, צדיקים גמורים אינם עומדים. לכן לעולם יהיה רגיל אדם בפסוק וינועם, בעזרת השם יתברך, כמו שמביא הבן איש חי בפרשת ויגש, שנה ראשונה, עוד ו', בשם הרשש הקדוש, רבי שלום שרבי, זכרותם תהיה מגן וצינה על המנוח, על ברוך היקר, ברוך בן רוזה, זכרונו לחיי העולם הבא. ולכן ביעקב, כל אחד ישתדל בדבר הזה, בעזרת השם, לא לקיים שום מצווה. תזכרו רבותיי היקרים, אחיי ורעיי, לא לקיים שום מצווה, לא להתפלל, לא לקיים מצוות, לא ללמוד תורה, בלי 20 שניות. אבא סליחה, אבא מחילה, חטאתי, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי. זהו, את נקייה, את בעלת תשובה, אתה בעל תשובה. עכשיו אין אחיזה לשטן בתורה ובמצוות שהאדם מקיים. עכשיו הכל יעלה לכיסא הכבוד, אומר הזוהר. זה מגיע עד לכתר, אומר הזוהר, כתרא דאהבה דמלכה, אפילו עד לכתר של מלך המשיח. שכל יהודי עושה מצווה, ולפני שאת קוראת את התהילים, לפני שאת מתפללת, לפני שאת מברכת ברכת המזון, לפני שאתה עושה כל דבר, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, והרי אני מתחרט חרטה גמורה, והרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה, בעזרת השם יתברך. ואז אומר הזוהר הקדוש, אין רשות למלאך המוות לגעת בו. אומר הבן איש חי, יפה, שאלה יפה, גם בשבת להגיד חטאתי, אביתי, פשעתי? לא. שבת לא אומרים לשון של חטא, עוון ופשע. בשבת אומרים, ריבונו של העולם, הרי אני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. כמו שכתוב בתורה, ושבת עד אדוני אלוהיך ושמעת בקולו. ואז יגיד את הפסוק, עוזרנו לאישנו, על דבר כבוד שמך, והצילנו, וכפר על חטאותינו. זה תהילים, זה פסוק בתהילים. ואז יגיד, וינועם אדוני אלוהינו עלינו, מעשה ידינו כוננה, עלינו מעשה ידינו כוננהו. ואז כל התורות, וכל המצוות, וכל התפילות, הכל יעלה. הכל יעלה לנחת רוח לפניו יתברך, בעזרת השם יתברך. יפה, וזה בעזרת השם, כל אחד ישתדל בדבר הזה, השם ישמור עליכם, שלפני כל תורה, כל מצווה, כל תפילה, תמיד לעשות תשובה, בעזרת השם יתברך. בשבת אמרנו, לא אומרים חטאתי, אביתי, פשעתי, בשבת. בשבת אומר רק הריני מקבל עליי מצוות עשה של התשובה. ואז יגיד וינועם. רבנו אהרון רטה, צדיק יסוד עולם, יש לו ספר טהרת הקודש, מביא בשם הזוהר הקדוש, מביא גם את המשנה בסוכה, שהתנאים, המוראים, היו לוקחים את הלולב, היו אומרים דידן נצח, דידן נצח. מי שלוקח את הלולב שידע שהוא מנצח בדין. אם אדם ייזהר במצווה הזאת של 4 המינים, כמו שעשינו ברוך השם, אדם לקח 4 המינים, דידן נצח, שידע שזה מנצח. אז חכמים היו אומרים, אנו ליה וליה עינינו, הכל לחי העולמים, אנחנו למלך, העיניים שלנו למלך, וכל מה שאנחנו עושים, הכל שייך למלך. אז אין רשות ליצר הרע, שטן וגונדי דילה, אומר הזוהר. הם לא יכולים לקחת לך את זה, כי הכל שייך למי? למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. אנחנו למלך, העיניים שלנו למלך. מה זה העיניים של האדם? העיניים זה השריר שתלוי בלב. אם חס ושלום אדם בעיניים שלו, לא עלינו לא עליכם, זה נקרא סכנת נפשות. אז העיניים שלנו למלך, אנחנו מקריבים את הנפש שלנו לבורא עולם. ולכן מאוד חשוב שאדם תמיד יראה בעיניים דברים טובים, תמיד להשתדל לראות דברים טובים, לשמור על קדושת העיניים. זה מאוד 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 חשוב. מי שרוצה להצליח בעבודת השם, קדושת העיניים. היה הקדשה, איפה הקדשה? הרי בעיניים, בעזרת השם יתברך.
לכן אומר רבנו אמרה, טענו ליה וליה עינינו. הכל לחי העולמים. ועוד שאלה אחת ששאלו התלמידים בבית מדרש, הרב, זה נכון שאנחנו עושים מצוות בבוקר אחרי ברכות השחר, זה נכון לקשר את עצמנו לרבי שמעון בר יוחאי? מה, זה חשוב? או שזה ככה, לא, זה חסידות, זה... אתה יודע, זה לא... אומר הבן איש חי ואנה עבדה. ככה אומר הבן איש חי. ואנה עבדה, ואני עבד השם. אומר רבנו יוסף חיים, מקשר את עצמי ל5 צדיקים. הבן איש חי מקשר את עצמו ל5 צדיקים. כך הוא כותב בשו"ת רב פעלים. לרעיה מאמנה, רב אמנון הסבא, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יהודה הנשיא ורבנו הארי. ואנוכי עבדכם טיפה סרוחה, מוסיף את הבן איש חי. רבנו יוסף חיים, בן רבי אליהו חיים, בן רבי משה חיים. על דעתם וכוונתם. מאוד חשובים. רבנו יוסף חיים, הבן איש חי, צדיק יסוד עולם, מקשר את עצמו לרבי שמעון בר יוחאי. כל שכן אנחנו צריכים להשתדל בזה. שאדם קם בבוקר עושה ברכות השחר, עשית גילוי דעת, עשית ברוך השם את הגילוי דעת של הבן איש חי, אז תגיד, ריבונו של עולם, לפני שאתה אומר שמע ישראל, לפני שאתה מתחיל להתפלל, יוסף היקר, תגיד, הרי אני מקשר עצמי בכל דבר שבקדושה שאני עושה טוב, על דעת רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו. יהיה לך קצר וקולע, לא יהיה לך קשה לזכור. רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר בנו. כי רבי שמעון בר יוחאי הוא אב בית כל הצדיקים. על רבי שמעון בר יוחאי אין מחלוקת. יכול אני לפתור את כל העולם מן הדין, רבי שמעון בר יוחאי. זה מה שאנחנו אומרים, תורתו מגן לנו, היא מאירת עינינו, הוא ימליץ טוב עלינו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל חי, רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל חי, רבי שמעון בר יוחאי. כל ימיו אשר חיה, אותה קשת לא נהיה, כי הוא אותו למיה, אדוננו בר יוחאי בעולם נשבע, את קשתי נתתי בענן, את החמתי, שאתם תראו חתם מתחז ושלום, יש מחלוקת בפוסקים, הרב עובדיה עם המשנה ברורה נחלקו. אם אדם הולך עם חבר ורואים קשת, רואים קשת, הרי קשת זה סימן רע, זה לא סימן טוב. אם אדם רואה קשת, צריך לעשות תשובה. מי שרואה קשת צריך לעשות תשובה. הרבה אנשים לא יודעים את זה. ראית קשת, תגיד אבא סליחה, ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, כי עם ישראל ערבים זה לזה. כי קשת זה מסמל על מידת הדין בעולם, שיש כעס. קודם שיגיד ברכה או שאחר כך לבקש את זה? יפה מאוד, אז יעשה את הברכה, כי איך שהוא רואה את זה תכף הוא מיד יברך, כמו שכתוב בהלכה בעזרת השם. כמובן יעשה תשובה בעזרת השם יתברך. אם אפשר, אני אומר אם אפשר בנשימה אחת, הכי טוב, יפה כבודו אומר, שמשמור עליכם. אם אפשר בנשימה אחת, תשובה ולברך, אשריך. כי כל זמן זה עדיין בנשימה אחת מה שנקרא, בעזרת השם יתברך, באותה ראייה. ולכן, אם אדם הולך עם חבר בדרך ורואים את הקשת, רואים את הקשת, הרב עובדיה דן בשו"ת יביע אומר, אם יגיד לחבר שלו, אומר לו תסתכל, תראה את הקשת. אז זה מחלוקת בפוסקים. המשנה ברורה אומר לא, תיזהר, אל תגיד, זה מוציא דיבה, זה חס ושלום לשון הרע. כאילו אתה אומר, תראה, הקדוש ברוך הוא כועס, יש עבירות בעולם. הרב עובדיה אומר, זה קיים, המציאות כרגע קיימת. לא אומר, קיים המציאות הזאת. תגיד לו שיברך וייתן כבוד למלך העולם, והברכה תבטל את הדין. שתבח שמו בורא עולם. אז הרב עובדיה פוסק, רבנו עובדיה פוסק, לא כמו המשנה ברורה, שאם אני הולך עם חבר וראינו קשת, כן להגיד לו לברך. למה? כי כן להודות להשם יתברך, שהוא לא מחריב את העולם, והתבטלו הגזרות הקשות והרעות מעל עם ישראל. לכן זה דבר גדול ואדיר, שיהודי תמיד הולך בעולם ותמיד עושה תשובה. תמיד לעשות תשובה. כי כל הזמן, כל רגע ורגע, יש כל מיני דברים חדשים בשמיים. כל הזמן פותחים את הפנקס של האדם. איך כתוב? את בלועי רוקי, אפילו על בליית רוק. כל רגע, תבחנני לרגעים כתוב. על כל רגע ורגע בוחנים את האדם. איך אתה אוכל, איך אתה מדבר, איך אתה נזהר בכבוד הזולת, איך אדם שומר על העיניים, שומר על הקדושה, איך אדם מתפלל, איך אדם לומד. יש כל כך הרבה מה, ולכן תמיד אדם עושה תשובה. תמיד ריבונו של עולם, חטאתי, אביתי, פשעתי, תמיד הרי אני מתחרט חרטה גמורה, תמיד הרי אני מקבל עליה מצוות עשה של התשובה, תמיד יהיה לב נשבר, כן, אמן, יהיה לב נשבר ונתקה, אלוהים, לא תבזה, בדיוק, שתבח הבורא בכל עולמות, לב טהור ברא לי אלוהים, ורוח נכון חדש בקרבי. מתי לב טהור ברא לי אלוהים?
מתי שאני עושה תשובה, תמיד הלב שלי לבורא עולם. תמיד שאני מערער בתשובה, הקדוש ברוך הוא שמח בי. תמיד כל אדם, תמיד לערער בתשובה, תמיד. אדם לא יודע אם הוא סיים את חוק התשובה, תמיד אדם לא יודע מה הוא עשה, תמיד יעשה תשובה. תמיד בעזרת השם יתברך. ואז הוא נקרא בעל תשובה. והגמרא אומרת, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם עומדים. כשאדם מערער תמיד בתשובה, הוא נקרא בעל תשובה אמיתי. בעזרת השם יתברך. לכן אמרנו, רחוק מרשעים ישועה. רחוק מרשעים ישועה. מי זה רשעים? זה הגויים. למה? כי חוקיך לא דרשו. את החוקה שלך הם לא דרשו. זה עם ישראל שהם בתמימות, בענווה, במחילה, בסליחה. תמיד סליחה, יודע להגיד סליחה. טעיתי. יהודי שיודע להגיד טעיתי סליחה, הוא אדם גדול בשמיים. להגיד סליחה, טעיתי. לא צריך להחזיק במחלוקת לעולם. צריך מאוד להיזהר ממחלוקת. לשמור תמיד על השלום, על הברכה, על השלום. זה הברכה שמשמור עליכם. רבי אליהו אכלתי אצלו השבת, שבת לפני שבאתי לארץ. הצדיק השם ישמור עליכם. רבי אליהו בן בילה, על הלב שלי. התפלל עליו, על הרבנים, השם ישמור עליכם. שתדע יברך אתכם, אמן. שתדע יברך אתכם, אהבה גדולה. רבי אליהו, חיים שלנו. בטח. אז זה אח של רבי אליהו. כן, בעזרת השם יהיה שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. שימו לב מה אומר הזוהר הקדוש. כל ברכה שלא מברכים את בורא עולם תחילה, אילן ברכה לה יתקיימו. אומר הזוהר, כל ברכה שלא אמר ברכה לשבח את בורא עולם לפני שבירך, אילן ברכה לה יתקיימו. לכן תמיד להגיד יהי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, יוסף, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והטהורות, הוא יתמלא ברחמים עליכם ויבטל מעליכם ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, ויגזור עליכם ועלינו גזרות טובות, בשורות טובות, ישועות ניסים ונפלאות, רפואה שלמה, רפואה שלמה, זקנה ושיבה טובה, בריא עולם אלף המגן, אמן. בזכות בר יוחאי עננו. בבקשה, בבקשה רבי. יואל ג'ון, יואל. מבקשים פה אני... תראה לו לדבר. מי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. מי שם אדוני מבורך מעתה ועד עולם. אל שדי יתמלא ברחמים עליכם, ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה, יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה, יישא אדוני פניו אליך וישם לכם שלום. לכל אנשי ביתכם, כולם, לכל העדה הבוכרית, לכולם, בית אליהו, מני וכל החברים היקרים, רבי מלכיאל, שיחיה אמן, בן רבי גבריאל, בעזרת השם לחיים טובים ומאושרים, אמן. כולם על כולם, בעזרת השם. ובעזרת השם לחמות שלנו. כן, כן. במיעוט, כמו שתודים. מישהו פה לא תגיד דבר תורה שלא יהיה ככה, ברוך השם. תהיו בריאים, השם ישמור עליכם, אמן. תודה לבורא עולם. עכשיו הוא מוצא שיר אחד. כן, ובעזרת השם, כן. לשיר קינות. מאחר שעוד אבלים לא נמצאים פה, אבל ככה נהוג אצלנו. אם נפטר צעיר, לא עלינו, זה צעיר מאוד, עוד לא ראה שום דבר, זה רק קשה. זה כאילו אנחנו כולנו, אנחנו אשמים אולי. כל החבורה שהם שייכים לאותו בן אדם, אז כולנו צריכים לדאוג, לעשות משהו בשבילו. בן אדם הזה רצה לעשות חסד, אבל קרה מקרה כזה. איזה חסד? הוא רצה להאכיל את הדגים. וזה קרה מקרה הזה. אנחנו יודעים שאין דבר כזה מקרה בעולם. אין דבר כזה, הכל מעד השם. אנחנו לא אומרים למה. למה יאמרו הגויים? פרשת נוח. למה יאמרו הגויים? אנחנו לא אומרים. זה חשבון של בורא עולם. למה הוא ככה? למרות ששואלים, אבא וסבא משתי הצדדים, שומרים מצוות ומחזיקים בית כנסת ועושים מצוות, תורמים. איך זה קרה? נתנו שאלה. היום אלי אח שלי נתן לי שאלה. אז אני סיפרתי דבר הבא. בזמן גרמנים, שמה היו הרבה צעירים. הגרמנים אמרו, אם אתם
לא מתנצלים, כאילו אתם לא מקבלים את הדת שלנו, אנחנו עורפים לכם את הראש, אחד אחד, חס ושלום. היו שם הרבה יהודים צעירים, כולם היו צעירים, בחורים צעירים, בגיל 18, 20. הנה, כל אחד, Może się z tym obegam. To jest po prostu. Allah mגיע לכם. שירה תקראי לשובה. לא מגיע לי. קוראים לך מאיר? כן. אני פה, לא עולה. תודה. ההספדים נעשה אותם למטה, למטה שם יש, כמו שהאוטובוס הדולק שם, הסחפה שם נעשה את ההספדים. לרדת למטה בבקשה. Abraham adam ama çiftleri belki ondan. Abraham. Hey. Yani ki.
Where's Ila? I need the chain. יגאל בבקשה לרדת. להביא את האוטו. חבר'ה, עכשיו אמבולנס יעמוד פה, פותחים בדלת, עוד מעט הוא בדלת. תסתכל אם זה פתוח. תסתכל אם זה פתוח. מעביר אותו משם. Et ça, je fais la chasse que רבותיי, שירדו למטה, תכף האוטו מגיע, שירדו למטה, שם זה הספדים למטה, אל תעמדו. בבקשה, תרדו. אף אחד לא הולך. רפתן דרכות. רפתן דרכות. כן, כן, אם נשאר לך כמה תחנות, זאת אומרת שנגמר לך שנתי. כן, בוא נבדוק. בוא נבדוק, תשלח לי מספר, אני אגיד לך.
גברים בצד שמאל, כולם גברים בצד שמאל בבקשה. נשים בצד. תודה. הנה איפה הוא? מי הכי קרוב? מי הבן או מי האבא? האבא בוא, יעקב, בוא רגע. זה נציג של חברה קדישא. מי זה יעקב? בוא תעשה את זיהוי. יעקב. זיהוי. איפה אבא? איפה בוא? אבא בוא. בוא הרב אדי, תגיד כמה מילים. הרב, תגיד כמה מילים. אפשר להגיד כמה? יש מיקרופון או שלא? יש מיקרופון פה? לא, יש זה במצלמה שומעים. אוקיי. תשמעו פה, אני פה, אני עם השידור פה, בסדר. תהיה עם פנים אלינו? בדיוק. תבוא. יש לך פה. איפה הרבותה? יש לי, אבל לא פה כרגע. הרבותה, בוא להדיף. למיטה מחכים, רספט תעשו. שקט! צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. רבי ברוך היקר צדיק, ברוך היקר נשמה טהורה, ברוך היקר צדיק תמים. הרב היה איתנו שם. הייתי איתם. הסתכלתי עליו, אמרתי, אני מסתכל עליו. ככה דיברנו עם הרב יתרו, זה כל כך כאילו שנתפלל עליו. להתפלל עליו ולעשות שיהיה טוב. רצינו לעשות כמה דברים טובים, בעזרת השם, ככה לחזק ועוד ועוד. כל כך מהר הכל. הסתכלתי עליו, ראיתי אותו תמיד, צדיק, נער, מופנם כזה, הרבה כזה, לבד כזה, הוא יותר כזה, מופנם כזה. צדיק נשמה טהורה, יקר, צדיק, לך לך מארצך, לך לך מארצך, עם מיאמי לארץ ישראל, צדיק, פרשת לך לך אנחנו שמשמור עליכם. שהקדוש ברוך הוא, כתוב בזוהר הקדוש, דודי ירד לגנו לראות בגנים וללקוט שושנים, ברוך שושנה של הקדוש ברוך הוא, ברוך צדיק, ברוך נשמה טהורה, ברוך יקר מאוד מאוד, צדיק, הקדוש ברוך הוא לקח אותו צדיק, לקח את הנשמה טהורה אליו. רבי יעקב אמר לי, איך הוא יסתדר בשמיים? אמרתי לו, רבי שמעון בר יוחאי שומר עליו, הבן איש חי שומר עליו, הבבא סאלי שומר עליו, הבן איש חי, רבי שמעון בר יוחאי, ודאי יפרסו כנפיהם עליו. הרב כדורי, רבי יצחק כדורי בן תופחה, בוודאי, בלי ספק. נשמה טהורה, צדיק כזה. רבותיי, בעזרת השם, לפני תקיעות השופר הייתי במיאמי, ואמרתי, אני מתחנן אליכם. זה לא מובן מאליו, לא כל שנה, זה הכל מובן מאליו. תמיד אמרתי, בעזרת השם, נזכה להוסיף כבוד שמיים, לשבור את מידת הדין, לבטל את הגזרות הקשות והרעות, בעזרת השם יתברך.
כמו שהסבתא יקרה, ציפור היקרה, זה קצת קשה להגיד, אבל זה האמת, כמו הציפור הצדיקה הזאת, שהיא ציפור השם, שהיא חיזקה וקרבה את כולם ויחדה את כולם. ככה גם דיברתי עם רבי יעקב, שברוך צדיק, הוא בא לייחד את כולנו. כמה שהוא היה מופנם, והוא היה ככה עם עצמו הרבה, עכשיו הוא עם כולנו, הנשמה שלו פרוסה על כולנו. ודאי, יהיה מליץ יושר על כולם. ודאי, כולנו נתאחד, כולנו נתחזק. והשם צדיק, צדיק אדוני בכל דרכיו, חסיד בכל מעשיו. ברוך צדיק, הקדוש ברוך הוא לקח אותו תחת כנפי השכינה. ומי שישמור עליו זה רבי שמעון בר יוחאי, הישיבות הקדושות, רבי מאיר בעל הנס, רבי עקיבא בן יוסף, צדיקים הקדושים שאנחנו לומדים עליהם, על הקברים שלהם שם, וגם בעזרת השם האברכים, גם בעזרת השם ישבו על הקבר שלו כל הלילה, בעזרת השם יעשו את הסדר לימוד של רבי שמעון בר יוחאי, מנוחת הנפש לבעל הבן איש חי הקדוש. ודאי שהצדיקים האלה יעמדו לזכותו, יעמדו לימינו, יהיו מליצי יושר בעדו. ודאי ברוך היקר, נשמתו עדן צורה בצורה חיים, אמן ואמן. הרב פלא יוצא פאול. רק מינות, רגע, הנה. ברוך דיין האמת. לא, אין לנו זמן הרבה, כי מחכים. בסדר, כן יקדום רביו. בבקשה. איפה הרב פלא יוצא? איפה? בוא, שתי מילים תגיד הרב, בוא, קצר, בוא כבודו. בוא. כי מחכים גם לסעודת אברהם. כן, הרב, אבל חייב להגיד למה. אין שום בעיה. הכל בסדר. מנהל נתן, מנהל יקר, איש שמנהל מבורך, אני לא מאמין שאני עומד פה ליד ברוך, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יעקב ורוזה שמו את כל חייהם, אני אישית שעות על גבי שעות דיברתי עם רוזה רק על ברוך. רק על ברוך, כמה נשמה טהורה הוא. נשמה שאני מכיר אלפי ברורים שגדלו אצלי, אלפי נשמות. אני לא יודע שהתחברתי לברוך לפני 5 שנים שראיתי אותו בעסק, זו ההיכרות הראשונה שלי, ראיתי אותו. ואני פשוט ראיתי אותו משם, הקדוש ברוך הוא חיבר אותי עם יעקב ורוזה, אבל חיבור נשמה שיורדת אחת לאלפי שנים. אני הקטן אמנם, אני לא יודע מה זכיתי לבוא לכם נשמה כזאת גדולה, שהיא, הרב אמר לפניי, ירד לגנו, הקדוש ברוך הוא לוקח רק פרחים, רק את הפרחים האלה. לפני חודש וחצי, עמדתי פה להספיד, המשגיח שלנו בישיבה, בפתאומיות, הילדה שלו הקטנה בת 7 נפטרה. הייתי שבור מזה. הלכתי לכל הרבנים הגדולים, הרב צדקה, לכולם, הייתי אצל הענוקה, מה ההסבר לזה ילדה בת 7 להיפטר? התשובה היחידה שקיבלתי זה היא סילמה את התיקון שלה. היא באה לפה ל7 שנים האלה וסיימה את התיקון שלה. זה הרב צדקה, בכיתי אצלו. אני כל היום הייתי בבלבולים, הייתי אצל הענוקה על הבוקר. יש לי סרטון שהוא עושה נחמה למשפחה, אני לא יכול להוציא אותו, אחר כך אני אראה לכם אותו. אני דיברתי איתו, יש לי קשר טוב איתו, אמרתי לו הרב מה, הוא בעצמו היה מזועזע, אני בעצמי, לא, אני מצאת שבת, רק יושב בוכה, אני מכיר את ברוך בנשמה שלי, וברוך בסידור שלי, ברוך בבית כנסת, בישיבה אצלי, בהיכל, זה לא רק ברוך, כל המשפחה, אבל ברוך, הוא היה משהו מיוחד, משהו שברוך, זה היה לנו 10 פעם מחשבות, אני לא רוצה לפתוח אותם פה, אבל אמרתי, יש לו שם כזה מיוחד, יש לו שם, יש לו נשמה כזאת גדולה, אמרתי לו את השם, תמיד הוא התחתן, ברור עכשיו שהוא התחתן, ברור שהוא מתחתן עם השכינה הקדושה, אין יותר חתונה גדולה כזאת, וברור שעכשיו הוא יהיה מליץ יושר עלינו למשפחה. יעקב ורוזה, אילן, אליאנה, נתנאל, אני מבטיח לכם, סבא וסבתא, וכל המשפחה היקרה,
אני מבטיח לכם, אני כלום, אני קטן, היוקה אמר לי שיהיה שמירה והגנה עליכם מלמעלה. הוא יהיה שמירה והגנה עליכם, מעכשיו יש לכם סבתא קדושה שקבורה פה, אני מגיע אליה עשרות פעמים, הנה הם יודעים, אני מגיע להתפלל עליה, אני כלום, אבל אני בא להתפלל וצריך משהו, אני בא לדבר איתה. בא בשקט, בא עם כמה בחורים, בא לבד, בא בשקט שלי, מדבר הרבה צדיקים, אני אפילו לפעמים לא נכנס אליהם, אני הולך עליו והולך לחתונה או משהו שאני צריך ללכת. עכשיו, יש לנו פה את... סבתא התחברה עם ברוך, וברוך היה מחובר לסבתא, מי שיודע או לא יודע. אני עם ברוך, אני לא מדבר אנגלית, אבל עם ברוך דיבור שרק הנשמות יכולות לדבר. אני מאחל בעזרת השם בילה השם מהמוות, ומחה השם דימה מעל כל פנים, שנקום מזה חזקים, והשקדוש ברוך הוא ידע שזה הכל עושה לטובה, ושהוא השלים את התיקון שלו, כמו שהרב אמר, שהוא סיים את התיקון שלו. ואני מאחל לכם שמפה, בעזרת השם, שתתרפא המשפחה, ונזכה רק לשמחות בדבר השם. הרב של הרב ברוך. בורא עולם, בורא עולם, תודה שנתת לנו את ברוך ל-26 שנה. תודה שנתת לנו את המתנה הגדולה הזאת. נשמה טהורה, נשמה תמימה, הקדוש ברוך הוא. בטהרה הוא היה נקי, מבפנים ומבחוץ. עשינו את הטהרה איזה 20 שעות אחרי שהוא נפטר, שום ריח לא יצא ממנו. ברוך, אתה נמצא במקום הרבה יותר טוב, ואיזה כיף לך. בבקשה, תדפוק על הדלת, ולך לכיסא הכבוד, תתפלל בשבילנו. תשבור את הגזרות. שיש שלום בינינו, שנשמע רק בשורות טובות. הקדוש ברוך הוא. ברוך ניתן בלי ילדים, אין מי להגיד קדיש עליו. הקדוש ברוך הוא, תגיד אתה קדיש. תגיד אתה קדיש, ואנחנו נאמר אמן. שמשיח יבוא ושנפסיק כל השטויות, ושכל הגזירות הרעות שיפסיקו כבר. די לנו. שנשמע רק בשורות טובות, ושנפסיק את כל הגזירות, ושברוך יהיה מליץ יושר בשבילנו כולנו. תהיה נשמתו צורה בצורה חיים. ברוך דיין האמת. יורוני דוסטוני עדיזונם. امروز خدا رحمت کنه باروخ الدین شوه یعنی اسرائیل با امروز پگاهی ادوینی شو من تلفن گرفتم که خدا رحمت کنه بریز جانش رو سپردین به خدا الا بینیتان که آدمیزاد گفته نمیتانه که من حال 70 میشمو برای قدشایی میروم گفته میسما معصیم تو ویمه بجا میبیارم گفته یگان کس گفته نمیتانه میگون که ای یار ای فلک مکوش مرا که من نوجوانم نه شاد دیده و نه شادمانم بیرو از کوچه بیزاران بگذر رسد نوبت به من سوی خود روانم یاران دوستان عزیزانم امروز وقت ساعتی بروخ بود شده که یک گوانه شد که جانشان سپردک به خدا تازه و پاکزه کرده در ارض اسرائیل ارزانی شده چخل میگون که یاران این را گریزه نیستک שהקדוש ברוך הוא שולח מלאך המוות כדי לקחת את נשמה של הבן אדם. הוא לא שואל בן כמה והגעת ל-90, 70, 100 מגיע ולוקח את נשמה.
הקדוש ברוך הוא שלח את המלאך המוות עם 10 אנשים כדי לקחת את נשמה שלהם. הגיע לברוך, מלאך המוות אומר, אני הגעתי לקחת את נשמה שלך. מסכן ברוך אומר, אני עוד צעיר, תן לי קצת לחיות. אומר, אני לא יכול. כמו שמשה רבינו עליו השלום ביקש ותפילות עשה כדי להיכנס לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר, לך רב. אם הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, מה אנחנו יכולים להגיד? בזמן הזה ברוך הגיע למלאך המוות, אמר, תשמע, אתה הגעת עייף, תנוח קצת, אחרי זה תבוא תיקח את נשמה שלי. וברוך ביקש, תתחיל מלמטה, למה אתה צריך למעלה לעשות? אומר לא, הקדוש ברוך הוא אמר, מי הראשון, אחר כך אחרון. מלאך המוות נכנס לנוח, בזמן הזה 3-4 שעות הלך לישון. ואנחנו יודעים, מלאך המוות לא יושן, הוא עושה עבודת הקדוש ברוך הוא. אחרי 3-4 שעות קם, בזמן הזה ברוך לקח פתק אחד, הראשון, שזה פתק של ברוך, שם למטה. אומר מלאך המוות, אמר, אני אתחיל מלמעלה. הוא קם, מלאך המוות אומר, וואלה, בזכותו אני ישנתי כמה שעות. אם הוא עשה לי טוב, אני אעשה לו גם טוב. אני לא אתחיל מלמעלה, אלא אני אתחיל מלמטה. וברוך לא יודע שבזמן הגיע הזמן שלו, אי אפשר לברוח מזה. Boşton salomat, ayır ha gureze nestak. İmrozеш be, Xudo urmashini durost kunan bo'b viyoya. Xudo urmashini durost kunan khish tavoroya. Omdan ba mitzvoy buzurg arzoni kadan khesed ve emet. Mohon begim ki vaqti qiriyo kadan baruch dayan haemet. Maze baruch dayan haemet? ما ایمونا داریم به درگاه بلالام. راست که ما ایمونا داشتیم ناشکری کردن نمیتونیم. خدا رحمت کنه بروخه ریسک روزش وقت ساعتش بود شده که یک گوبانه میشه خداوند نشماشه میگره. یارانی دوستان عزیزانم من مول وقتاتون نمیگرم. حالا با شما رفته سعوده دوره کردنتون تا کرد خوم و ویلی وقت ساعتون کم. من امیدوار دارم که از درگاه برورام با داریزایی از درگاه ملکوت العالم زخوتی شخصان عزیزان در راه و نیکی میتوات در نامی نیک پیدا کرده رفتن. نیز از درگاه برورام تلویزیون داریم که یگان پدر و مادر بلمگوی نشوه. از درگاه برورام تلویزیون داریم که یگان انسان بیچ خون و بیچ شوا نبره. از درگاه برورام تلویزیون داریم که دنیا ما به شلومیتیه و اینو احمدونه الهینا لینو مسیادینو کننا لینو مسیادینو کننیو یوشیو بسیدریلیون بسیل شدید کنن عمر لدونای مسیحم شداتی لایفتق بو کیو یتسل خامی پحیقاج میدیوی رواد ويوراتو يوسف لو فتحت كانوا بوتي سيسينو وسهراميتو لو تيرامي بحد ليلو مئتي يوم ميدير بافيالوت مقدم يوشو صارايم يبال مسيد خالر وفو ميمني خالر خلو يقاش ربين خطبيد وشلومات رشايم تيري كاتا دوناي مسيليون سامتو مونيخا لو توني لخرا ونيخا لو يقرا بالخا إمالخا ويساوي لو نشمرخا بكل تروخيخا الكفاي ميسون خا بنتيغو بوي بن رغليخا الشهر وفيتين تدرختين موسكبير وطنين كي بيعشق فلتيبو أساقبيو كيوداشني اقرأيني بيني ويمونخي بصرا أحلت سيبو بحبديو
אורך יומים אז בהו ובראו בשעתי והוא רחום יכפר עוון ולא ישקיט ברבו לא שבע פה ולא ירקול עמותו אדוני אוי שהמלך יעננו ביום קוראנו יתגדל ויתקדש שמי רבו בעל מאוד יברח חירותי וימלך מלכותי וישמע ברכוני וקורא משכי וחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל בגלו בזמן קורי ואמרומן שמי רבו מבורך העולם ולעולמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשו בריחו לאלו מכל ברכתו שירתו שבועתו ונחמתו דאמירן בעולמו ואמרומן יש על המור רבו משמיה חיים וצבאו וישועו ונחמו ורזבו ורפואו וגלו ודריכו ובורו רבע והצלה לנו לכל עמו ישראל ואמרומן רוצה שלום באמרומו וברחמו ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן. אנחנו עכשיו נגיד בשם חברת הגדת הבבלים בשם האחים והאחיות האבא יקר כל הקהל הזה שבא ללוות אותו אנחנו נגיד משתיים למשמעתו ונגיד קדיש הקם יאבן מעל הלל אומר תסתכל בשלושת דברים ואת הבדל העבירה דם מעין בתורה ולפני מי אתם דימי חשבון מעין בתורה טיפה סרוחה לאן אתה הולך למקום אפר ולמוות ולא לפני מי אתם דימי חשבון לפני מלך מלכי אבל לכבודו לא יצא ורב על ישן עיניך בכוחות אל תלך בני אדם לתת לי דרכיו כלים על עליו יגיד כאשר אדוני סורי לב לעשות אדוני נתן ואדוני לקח יהי שם אדוני מבורך והוא רחום מכפר ומלכים בגנות כל חמתו אדוני יושיע מלך מי אומר קדיש? בוא הנה גם הבן, גם הבן. אבא שיגיד אבא. אילן בוא. בבקשה פה. אני אעזור. תתחילו להגיד. רגע, הם לא יבוא. רגע. אילן, he has a paper there, אילן. רד למטה, אילן. לא. התגדל. התקדש שמי רבה. אמרתי ברכה לזה והמיסו כותב ועצמך וקנאי וקנאי משיחי. היה יום ויום בכל ישראל. בגרה בזמן קריב אמרו אמן. יתגלה חרבה וכפנה מותנו מעריך בשן יעדי מנענו בכל עם ישראל ואמרו אמן. יש רבה משמעיה ועין ושרה וישועה ונחמה ושסרה ורפואה וגבורה ושכל וכפרה וסללה לכל ישראל ואמרו אמן. בשם כולכם, בשם כל הקהל הקדוש בשם כולם אנחנו רוצים לבקש המנוח מחילה וסליחה. אם מי שהיה בקשר איתו ואס ושלום אמרנו זה מילא לא מקום והוא נפגע מאחד מאיתנו כולנו ביחד מבקשנו מחילה וסליחה וכפרה. מחילה וסליחה וכפרה. מחילה וסליחה ואף אנחנו אומרים לו מחול לו, שרו לו, מוטל לו, מחול לו, שרו לו, מוטל לו מחול לו, שרו לו בעולם הזה בוא נתפל את החבי לבקשה 4 אנשים בוא נעשה רבותיי, אחרי לוויה כולם נוסעים לרמלה, רחוב מיכה רייזר 8 לסעודת אברהם ברמלה. אוטובוס נוסע לשם. בכבוד. בבקשה 4 אנשים. כולם נעשים, כולם. אחורה, guys, back it up, everybody, back it up. כל הגעת מעגלת החוציה. אלף ורבבה מימינך אליך לא ייגש רק בעיניך תביט ולשמיים מחשיב אליו שמת בעונך ונגלות בעונך כמעט לך ויצווה לך כפיים ותמוך על כפיים ושמוך הנה
אנא בכוח גדולות ימינך תטיל צלוה, קבל מינת עמך, סגבנו תהרגנו נורא. נגי באורדום שפוך כבנות שומרים. וידאו תעלה רגע, וידאו רגע. מדרגות צרות, אי אפשר וינו עמדנו עלינו עלינו מסעדנו נעלינו מסעדנו נעלינו ראשי בסדר, אני רוצה שתהיה תלונה. Too strong in the back, too strong in the back. רק שתיים ושתיים, לא יותר. בוא רגע, אבל זה פה. היי, סגנר כזה שמיקי. הם יכולים לעלות על כפרים. בשעת מצווה מותר. רק ראש תביאו אליי. אפשר לעלות, אתה אפשר לעזור לאט לאט, לא לדחוף. וינו עמדנו עלינו עלינו מסעדנו נעלינו מסעדנו כוננו יושב בסדר עליון מצב שדה תלונן. קח את פרוכת, קח את הפרוכת מלמעלה. לא תראה לי בחדר.
העליונה תהיה לקראת עתיד, סגבנו, תארנו. Just together on Shabbat. Why did you leave us? I'm so sorry for you, Mano. I'm gonna miss you. Mano. I can't believe it. Hashem. Why did this happen to us? I can't anymore. Mano, come back, Mano. Sorry, Mano. I'm so sorry for you, Mano. What? I'm sorry. Mano, I'm so sorry, Mano. Why did you leave us, Mano? Why? Forgive me for everything, Mano. You didn't do anything bad to anyone, Mano. Why did you leave, Mano? Move from me. I cannot believe this. I Sorry, baby. Bibi, watch over Mano, Bibi! Bibi, watch over Mano! I cannot believe it! I just saw him, I cannot believe it, כולם לחסות, אבל לא להעביר מיד ליד. כל אחד קצת, תעברו לצד. לא איתו, לא איתו. כל אחד קצת, תעברו מיד ליד.
Let me do it. You're such a good person. Why? יספיק לכולם, רבותיי, שיספיק לכולם. בטח, נתתו. לאט, לא לתת מכה כזה. כל אחד 3, שיספיק לכולם, רבותיי. רק 3, מי שעשה, שילך, מי שעשה, שיפנה פה את המקום. כל אחד יעשה 3, רבותיי. שכולם יספיקו, זה מצווה גדולה. שאלה טבעית זה הבאתם? יש שאלה? שלט. יש, אני אביא אחת. אנחנו נעשה סדר. מישהו רוצה בשבילו כיסא אפשר לבוא לחסות. כל האוויר מיד ליד. אתה משתוק לכם, יאללה. דקב, פה, קדיש גם. זהו, סיימתם? מזמור לדוד. בבקשה, ליון קצת בשקט. תן לי רגע, קדיש. אני גם קדיש. תן לי מזמור לדוד, אדוני, מי יגור בו עליך מזמורות, אין כל זה לדובר ובלבלו, לא רגל עליך, לא עשה לכבד, נשבע עליו ולמרכס, ונעשה ולשם ושוחט על הכילון לקחו. מכתב לדוד, צמרני, קדשתי דברו על אדוני, אדוני טובתי בלו לך לקדושים אשר בהמה, ואדירי כל חד גאולתו דבר ולשמתו ושפתי, אדוני מנת חלקי וכל סייתו ונפלו. וסייתה תאמר גולו לך ונפלו. תדבר עם ביבי לכן שמח ליבי ויגל כבודי לא תיתן חסידך לראות שחת
סוד יני אור החיים סוב איפה לוי? שבט ישראל. לוי! חמיר, אני קדש מרבה, ועמדי ורק ירותה, ועמיך מלכותה, ועצמך וקנה, ויתרם משכה, וחיוכון, ויומכון, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. וישתבח ויתבר ויתרומה ויתעשה ויתהדר ויתעלה ויתעלה שפט וקדושה וריחום לעולם ינקו בחטא אשר אתה תשפחתה ונחמתה תאמירה באמה ואמן. יש משמע חיים וסובה וישועה ונחמה ושזובה ורפואה וגאולה ושכת וכפרה ורבה חצלנו לכל עמו ישראל ואמן. עושה שמר ברוך ויעשה שמר ברוך ישראל ואמן. אנחנו נגיד להשכבה, כבודו גם רוצה להגיד כמה מילים להגיד להשכבה ואחר כך מה השם של אמא שלו? רוזה. בן? ברנו, בת ברנו. טוב שם ישם טוב, יום המוות ויום היוולדו סוף דבר הכל נשמע, אלוהים ירא, ואת מצוות שמוקיט לכל האדם ירדו חסידים גם למשכבותם, מנוחה נכונה בישועה עליונה, במעלת קדושים וטהורים זרוע כיום האלים ומסירים וכל הצמים וכפרת השמים. והרחקת פשע והקרבת ישע וכן לחיים לבני שוכן מעונה לכל גת ולחיי עולם שם תהיה מלאת מחיצת מלוכם הצדיק ברוך בן רוזה. רוח אדוני תנחנו בגן עדן אמן. דפתר מלמד לשמיים הרע מלך מלכים מלכים ולכם ויחוס ויחם עליו מלך מלכי המלכים ולכם יעשו בסדר כנחה בסדר ונוכל זאת בנועם אדוני לבקר בך ולקסם ים לנחל אדוני ישקעו ויצרו בצור החיים נשמת ואזם כבוד מנוחתו אדוני ונחלתו ולשון בשכבו יש שלום כדיך ירושלים מלך וישמחו לכם ולכו וכל בנו ישראל בני ישראל שוכבים וברחם וסליחו ויראת צאן ונאמן עד ידיש שלמה. יתקדש ויתקדש מרבה, ועמדי ורק ירותה, ועמיך מלכותה, ועצמך וקנה, ויקרב משכה, וחיוכון ויומכון, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. ויתרומה ויתעשה ויתהדר ויתעלה וישכו לעולם ינקו בחטא שאתה תשפחתה ונחמתה תאמירה באמה ואמרו אמן. יש אמר מה רבה נשמע חיים וסובה וישועה ונחמה ושזבה וגאולה ושכת וכפרה ורבה חצלנו כל עמו ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום עמו ישראל ואמרו אמן. אנחנו נבקש ממנה מברוך בן רוזה כל מה שאני רוצה לכבודך מנהג בשם חברת קדישא בשם אברהם בשם כל המטריף שדירו בחוץ לארץ. אנחנו עשו שלום, אם טעינו משהו, עשו שלום, אם נפגעת מאחד מאיתנו, מכל חיותך בעולם הזה, לצערנו כמה שיכלת, אנחנו רוצים לבקש ממך מחילה וסליחה וכפרה. כולנו ביחד, מחילה וסליחה וכפרה, אנחנו פותרים אותך מכל חברות בינינו, ואומרים לך, מחול לך, שרו לך, מוטל לך, מחול לך, שרו לך, מוטל לך, מחול לך, שרו לך, מעולם הזה, ולהתפרדך, כונך מן השמיים לא תוסר, ועכשיו כבודו רוצה את כמה מילים קצר, בבקשה. We are standing here. We are standing here now on the kever. עוד מעט יעשו את הקריאה פה, רק 2 דקות. אני רק רוצה להגיד משהו. מוריי ורבותיי, אנחנו עומדים פה, לא להאמין, אבל כמו שכולם דיברו, אבל אני רוצה להגיד לכם שהעליונים ששו, השמיים שמחים, ומי שעכשיו הולך לקבל את הנשמה שלו זה הסבא הגדול שלו, רבי אליהו מאני, מכל הכיוונים, והסבתא מרת ציפורה, התמונה כאן. מוריי ורבותיי, זה לא פשוט, הקדוש ברוך הוא בוחר נשמות לכמה זמן, וכולם פה, over here everyone was crying, Baruch, why did Hashem take you? But it's not, you know why? Because he did what he was supposed to do in this world. You know what? Afterward, we're going to read soon on Akedat Yitzchak. The headline of Akedat Yitzchak is ויהי אחר הדברים האלה ואלוהים ניסה את אברהם. Hashem gave nisayon to Abraham and he told him, take your only son that you like and put him as a sacrifice on Har HaMoriah.
And you know what everyone asks? Why did the Torah say that Hashem gave a nisayon to Abraham? What about Yitzchak? Yitzchak was 37 years old. He was also a part of this deal. He was willing to give his life in order to fulfill the commandment of Hashem. But the answer is, Morai v'Rabotai, and listen well, Yitzchak Avinu, it was a great thing for him to die on Kiddush Hashem. But Avraham Avinu is the only one that he has to keep on his life, knowing that he is the one that gave Yitzchak as a sacrifice. Morai v'Rabotai, we are here standing here. He had the zechut to come and be buried in Yerushalayim, Ir HaKodesh. And I want to tell you, he's going up straight to Shamayim. He finished the tikkun, but the nisayon is still ours. We have Yaakov and Rosa, that they're like Avraham Avinu, that gave their son as a sacrifice to Hashem Yitbarach. They're going to live all their life knowing, and I want to tell you, he is a Korban Tzibur. He is standing as a kapara for the whole generation that Hashem took him. I want to tell you that without Hashem, we are accepting the Nisayon, and we will be able to overcome it, and may He ask for Rachamei Shamayim that HaKadosh Baruch Hu will send us the Geula Shelema today, Be'ezrat Hashem, in the rebuilding of the Bet HaMikdash, and he, Be'ezrat Hashem, will pray for his parents, and his brothers, and his sister, and his uncles, and his grandfather, and all Am Yisrael, everyone that came and paid tribute to him all the way from Miami came here to accompany him. Morai v'Rabotai, this is a holy day in Shamayim. Be'ezrat Hashem, we will be zochet to Geula Shelema, תהא נשמתו צרורה בכל החיים. אוקיי, קריאה. יעקב, תבוא קצת לפה, למצלמה, קילה, למצלמה. Natalia, move to the back a little bit. יד ימין, יד. ברוך אתה אדוני אלוהינו חלם. דיין האמת. אמן. אישה. תן to the camera. דיין האמת. אם שעוד מישהו? אמא. רוזה. זקת נתת אותך לעשות. זאת שורה מקונן. מי שמוכן להתנדב לקרוא לה? גם את יכולה לעשות, אין בעיה. לא, את התשורה. יש את הדודה פה. סבלנות. מי ש... לא משנה. לא משנה. קחי את המספריים. קחי את המספריים, תעשי, אין שום בעיה. את אימא? כן, האימא. אימא, לא לביש. טיפה. לא, מספיק. תברכי, ברוך אתה. אדוני, אלוהינו, מלך העולם, דיין האמת. אמן. תקראי טיפה. לא, לבד, רוזה, תקראי לבד. ביד שלך תקראי טיפה. יש עוד מישהו, יש אחיות, משהו? זהו. בבית תקראי. בבית יכולה לעשות. בבית תשלימי. דוד, בוא לפה. רבותיי, האוטובוס מחכה. אוקיי, כולם לרדת, בוא. לא, אוטובוס, אני לא יכול. מי זה רפאל? סליחה, טעיתי. לא, בסדר. דקה, שתיים לאמא, שתיים לאמא. גברים תצאו בבקשה. לתת לאמא לגשת. לצאת בבקשה, לתת לאמא. לתת לאמא להיות לבד, בבקשה. Давай, יאללה, נתניה. Like ladies turn right now. Let's go, guys. צלם. פה. צלם מסיבגר. My family, my parents, everybody belongs together.
אילן, קח לבן ושים לב. סיפור. Baruch was such a good guy. Pure guy. זהב 24 קראט הבא. Hasta Freund, oi, bacho. מחכים לסעודת עברה. אתה תצא, כולם יצאו. כן. לא, צריך את זה במדרגות, צריך את זה במדרגות. תגיד טוב. רבי זריז, תביא את השופרות. זריז, כמה אתה אומר? I cannot leave. Baruch, I cannot leave him. I cannot leave him. I cannot. I want to go. I cannot leave him. I cannot leave תביא לך את האבן משם. ציבה את האבן. זה רק תקיעת השופר, יש עניין גדול, ביטול כל הדינים בעזרת השם יתברך. 10 אברכים, 10 אברכים, בואו אמרו 10? הובילו דאבו. שופרות. מי קיבל שופר? 10 אברכים. אתה רוצה לזוז? כן, אני רוצה לזוז את הדברים שלך באוטו. כן, אני יודע. אני מביא לך את זה לאופנה שם? רוני! שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני הוא האלוהים, אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני ימלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, תשת ותרד.
אדוני צבאות עמם ונשגב לנו ויעבסנה אדוני צבאות אשרי אדם מותח בך אדוני הושיע המלך יעננו יום קורנו אדוני צבאות עמנו ונשגב לנו ויעבסנה אדוני צבאות אשרי אדם מותח בך הושיע המלך יעננו יום קורנו אדוני צבאות עמנו ונשגב לנו אדוני צבאות אשרי אדם מותח בך הושיע המלך מן השמיים ויעקב אלה האברכים שלנו, הם יושבים פה עכשיו על הקבר שלו בעזרת השם כולם, ובגבים זוהר, בעזרת השם פה יתרה רבה, בעזרת השם יתברך, נשתת תיקון, בעזרת השם יתור, חינם ללימוד בבית הגדולה, וזאת עושים פה בגאווה אור. רבה? רבה. דברים שניתן, נשתדל לעזוב את המקום, ואין לנו... תראה לי את התמונה רגע, תראה לי את התמונה.